Light warriors, let's practice today to truly listen to the other person. Zohar Yitro, verse 9. ככה זה, ברזה דקדושה יהיו מלך, וכהן ומשמש תחותה, בין לעילה, בין לתתה. אית מלך לעילה, ויהיו רזה דקודש הקודשים, ויהיו מלך עילאה ותחותה, אית כהן רזה דאור קדמאה, דקה משמש קמה, ודאיהו כהן דיקרא גדול, סתרה דימינה. Verse 10. אית מלך לתתה, דאיהו כגוונה דאהו מלך עילאה, ואיהו מלך על קולה דלתתה, ותחותה אית כהן דימשמש לה, רזה דמיכאל כהנה רבה, דאיהו לימינה, ודאיהו רזה דמהמנותה שלמתה, סתרה דקדושה. Verse 11. בסתרה אחורה, דלאו יהיו סתרה דקדושה. אית רזה דיהו מלך, והאו קימנה, דיקרא מלך זקן וכסיל. ותחותה, אית כהן און, ודהו רזה דכתיב. ויומר אפרים אך, אשרתי, מצאתי און לי. בגין דחלה דה, שלטה על ההוא עובדה, דעבד ירובעם. וילמלא דאשכח חילה דה, לה יכיל להצלחה בהו עובדה. Verse 12. רזה דמילה, בשעתה דהי מלך והי כהן התקפיין, והתברו כדן כל סיטרין אחרנין התקפיין, ועודן לה, לקוד שבריחו, כדן קוד שבריחו, שליט בלחודוי, עילה ותתה, כמדעת אמר, ונשגב אדוני לבדו ביום ההוא. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.